בחיוזו, אני לא בגבורותיו, אבל לא כרעו בגודלו, אני לא בדג השופר, אני לא בדבר לחינוך, אני לא בתור מחול, אני לא במינים מעוגב, אני לא בצלצלי שמע, אני לא בצלצלי תנועה, כל הנשמה תהללויה, הללויה, ועל ידי עבדיך הנביא חטוב לאמו כל יושבי תיבי משכני הארץ כנשונס רבים תראו וחיקו עד שופר תשמעו ונאמר והיה ביום ההוא יתקע ואומר גדול העומדים בארץ אשור ואני תחיל בארץ מצרים ולרבו להשם והקודש בירושלים ונאמר והשם עליהם יראה ויצא כברק חיצו והשם אלוהים בשופר ייתקע והלך בשרות עמד עד השמש לא יגן עליהם כן תגן על עמך ישראל מי שלומך אלוהינו אלוהי אבותינו תקע בשופר גדול לחירותנו ושרון לגוון בריאותנו וקרוב בזמננו בין הגויים ולקבוצותינו קרב יגזי ירד ואבינו לציון חברינה ירושלים בן יושע בשמחת עולם ושם נעשה לפניך את קורבנות חובותינו כמצוו עלינו מתורתך על ידי משה עבדיך מפי כבודיך כאמור וביום שמחתכם ומועדכם ומשה חודשכם ותקעתם בחצוצרות על עולותיכם ויעל זבחי שלמכם והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם אני השם אלוהיכם כי אתה שומע כל שופר ומאזין תרועה ואין דומה לה שומע כל תרומות עמות עמות ישראל ורחמים